שמעתי, לא יודע, שמעתי מפריעה, זה פידה איתי. אני רואה כבר לידי. לא, ראיתי אותו ב-340. איפה הוא הולך? וואי, איזה דיסים. יש לך אחד באנגל גם ג'ונגל. הלכו אותנו. איך? עוד אחד באנגל. לא, אני אסיים, זה שאתה מניאק. מתים, מתים. נראה לי אבל שיש לי את התנועה. ראיתי דם על הראש שלו, קיבלתי ראשון את זה. על פה עמוד. יאללה יאללה נו מה אתם? Where is the people? כך, וואי תראה אותו הולך לי בשקט פה. וואי תחתנו בימין. איך קיבלתי מעט?
dead. I'm dead. Ah!